חדשות ספורט יום שבת 24 באוקטובר. היום יחלו משחקי המחזור השמיני בליגת העל, ואלה הם המשחקים שיהיו היום. בני יהודה תשחק מול עירוני קריית שמונה, בני סכנין תשחק מול מכבי נתניה, מכבי פתח תקווה תשחק מול הפועל רעננה, הפועל כפר סבא תשחק מול הפועל חיפה, מכבי חיפה תשחק מול הפועל עכו. מחר יימשך המחזור השמיני בליגת העל במשחק בין הפועל באר שבע להפועל תל אביב. ביום שני ייחתם המחזור השמיני בליגת העל במשחק בין מכבי תל אביב לביתר ירושלים. וזאת צמרת טבלת ליגת העל לפני המשחקים היום אחרי שבעה מחזורים. במקום הראשון מכבי תל אביב 16 נקודות. במקום השני הפועל באר שבע 13 נקודות. במקום השלישי עירוני קריית שמונה 12 נקודות. במקום הרביעי מכבי פתח תקווה 12 נקודות. במקום החמישי הפועל רעננה 11 נקודות. במקום השישי בני סכנין 10 נקודות. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.